חזקים. אנחנו חזקים בשבילכם ומקווים שתהיו בסדר. אנחנו זוכרים לכם הרבה חיזוקים ואנחנו תמיד כאן בשבילכם ואנחנו מארחים גם חלק ובאמת שאנחנו תומכים בכם תושבי הדרום, אנחנו כאן בשבילכם, תומכים בכם וחזקים בשבילכם. תושבי הדרום אוהבים אתכם, חזקים בשבילכם ותמיד כאן איתכם. שלום לכל תושבי הדרום, אנחנו מאחלים לכם ביטחון. תהיו חזקים, אל תפחדו, תיכנסו ישר למקלטים ושהכל יעבור. טוב, אז לכל תושבי הדרום אני מניח שתקופה לא קרה ועליכם, גם עלינו בדבר לך, שאנחנו מתקנים בחדשות. אז קודם כל אנחנו איתכם, שתהיו חזקים, חשוב שנראה איזשהו פסון בעניין הזה ונראה שאנחנו מפחדים מהם. שנהיה בריאים, זה הכי חשוב, שמרו על עצמכם, שמרו על הנחיות, הכל יהיה בסדר, זה יעבור. תושבי הדרום, אנחנו מחזקים אתכם ואנחנו חושבים עליכם ואוהבים אתכם הכי הכי ותהיו חזקים ועם ישראל עם חזק ואנחנו נצליח. שלום תושבי הדרום, אנחנו מקווים שתהיו בסדר, אנחנו דואגים לכם והכל יהיה טוב. אנחנו מקווים שהכל ייגמר בקרוב ותוכלו לשוב הביתה ולהיות בטוחים. שלום, פיס, סלאם, סנטי, פס, פוקוי, מיר וסיומי, פיס, פיס, סלאם, אוהבים אתם. היא לוחשת וגועשת, מיר וסיומי, לכם עוד הסתכלים, לחזור פתאום לנעורים. פיס, פסה, תתארו לכם את החיים, זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שיתמלא, מה שהיה פתאום ישנו, ואני מביט לתוכן. פסה, סלאם, שלום, מיר וסיומי, פס, שלום. תושבי הדרום היקרים והאהובים, אנחנו מחזקים אתכם מכאן ושולחים לכם המון תמיכה, ביטחון ואהבה ומוכנים לארח אתכם מתי שרק תרצו.